תודה רבה ותודה על ההזמנה. אני אנסה לזכור את הדברים החדשים והמעניינים שאירעו בשנה, שנתיים האחרונות בתחום שיקום הלב. השירות הוא בעצם שירות שהמטרה שלו זה לשרת אתכם. לשרת אתכם וכמובן לשרת את המטופלים שלכם. אבל זה ביחד. ואני אנסה להסביר ולפרט מהם השירותים שאנחנו מסוגלים לתת לכם כקהילה, ומה זה היה פעם בעצם? מאיפה זה הגיע? שיקום הלב מגיע מעולם ישן יותר של מטופל ששכב אחרי אוטם שבעצם לא היה הרבה מה לעשות, לא היה טרומבוליזה, כמובן שלא היו צנתורים, מטופלים שכבו שבועות במיטה עם הסיבוכים שאתם מכירים היטב, פיתחו פנאומוניות ו-DVT ו-deconditioning ודלדול שרירים, וברגע שהם יצאו מבית חולים אחרי אוטם, אחרי חודש של שכיבה במיטה, כי זה מה שכתוב בגיידליינס בזמנו, הם בקושי הלכו. אם ראיתם פעם אסטרונאוט שחוזר ומנסה ללכת, הוא לא מסוגל לעמוד בהתחלה, בגלל השהות שלו במצב של חוסר כבידה והידלדלות של השרירים שלו. אז דבר דומה שקורה לחולה, שהוא, למטופל שהוא היה בד רידן. אז מה זה היום? מה בעצם אנחנו צריכים היום? הרי אתם תשמעו בהמשך את ההרצאות המלומדות על האפשרויות הצינטוריות, ואנחנו נותנים תרופות כל כך מתקדמות נגד תסיות, ויש לנו גם דיווייסים לטיפול באי ספיקה, וקוצב דו חדרי, ודפיברילטו. אז למה, האם יש לזה עדיין בכלל מקום? אז מה למעשה אתם הייתם רוצים ממני כשירות? אז יש מספר דברים שאני ככה חשבתי עליהם. אני חושב שאתם רוצים לדעת שיש מישהו שעוקב לא ברמה של פעם בשישה חודשים, אלא ברמה של פעמיים בשבוע, לפחות בהתחלה, אחרי הדרגה התפקודית ואחרי הסימפטומטולוגיה של החולה. אז זה נכון שפתחנו לו LAD או וסירקומפלקס, אבל רבים מהמטופלים בכל זאת נשארים עם מחלה קורונרית, לפעמים סימפטומטית, לפעמים לא. לאחרים יש כמובן נזק לבבי, יש להם ירידה בתפקוד הלב, עם מספיקה, קלה, מתקדמת יותר, יש הפרעות קצב, מטופל עבר ניתוח, יש לו אירועים של הפרעות קצב עלייתיות, פרפור פרוסדורים שאתם רוצים לדעת עליהם. השיקום שמטופל מגיע לפעמיים בשבוע הוא הרבה מעבר היום מאשר מקום של חדר כושר עם מוניטור משוכלל ורופא באזור להחייה. הוא שילוב של איזשהו צוות מולטי דיסציפלינרי שמסוגל לתת מענה למספר נקודות. אז אנחנו מסוגלים לעקוב. עכשיו למה המעקב הזה הוא חשוב? הרבה החלטות שלנו לפעמים מתבססות, כולל החלטות מאוד חשובות בחייהם של חולה, כן או לא, הפניה לקיצוב דו חדרי. הן מתבססות לפעמים על שני משפטים, איך אתה מרגיש, וזה חשוב. אבל אם אתם תסתכלו על הווריאביליות של אינטרפרטציה של רופאים, לדוגמה לניה קלאס, היא ניכרת. כאשר אתה בפועל רואה את המטופל על הליכון, עם ניתור של לחץ דם, ניתור מתמשך של דופק, כמה הוא עושה, מה המץ, במקרים מסוימים מה הצריכה החמצנית המרבית, זה כבר לא משהו סובייקטיבי, קצת קשה לי. מה זה קצת קשה לי? אז זה שירות שהוא חשוב מאוד, בטח בהתחלה. חזרה לעבודה, לא כולנו עובדים במשרד, יש מטופלים שלכם שעוברים אירועים לבביים, חלקם מז'ורים, שצריכים לחזור לעבודה שבחלקה היא פעילות ניכרת. עכשיו הרופא התעסוקתי הוא צריך ממישהו לקבל נתונים פיזיולוגיים, מה החולה מסוגל או לא מסוגל לעשות, איך הוא מתנהג מבחינה פיזיולוגית, איך הדופק שלו מתנהג, האם הוא מפתח קוצר נשימה, האם יש לו צליעה לסירוגין, האם מופיעה תעוקה, האם מופיעים שינוי ST, שוב פרמטרים שאנחנו מסוגלים לתת. מטופלים הם בחרדה, אתם האחרונים שאני צריך לספר לכם, כי אתם רואים את זה כל הזמן. מטופלים שלנו, שמגיעים אליכם ואלינו, הם נמצאים במצבים, בתוך איזשהו ספקטרום של חרדה. בטח ובטח כשהם חולים כרוניים מורכבים.
עם מספיקת לב ודפיברילטורים וקוצבים דוחדריים ואחרי ניתוח מעקפים ואחרי אוטם ואחרי שהם שומעים כל מיני וקוראים דברים בעיתונים, הדבר הזה, הטיפול הפסיכולוגי, שהוא היום חלק משיקומים רבים, הוא מאוד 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 חשוב. כי יושב שם הפסיכולוג שהוא מומחה לפסיכולוגיה של חולי לב. קבוצות תמיכה, השיתוף, הסיפור ביחד. אז יש קבוצות תמיכה לחולי ספיקת לב, יש חולי קבוצות תמיכה לחולים צעירים שעברו אותם שריר הלב, יש קבוצות תמיכה לחולות ספיקת לב אחרי טיפול כימותרפי שפיתחו ספיקת לב. הניסיון הוא לקפוץ קבוצות ולכוון ספציפית אליהם. כמובן, יש את המניעה השניונית. יושבים שם רופאים, קרדיולוגים, שדואגים שאותו טיפול תרופתי שאתם תשמעו עליו בהמשך, ניתן ובאמת מיושם, ואני אראה לכם שקופית על נושא היישום בהמשך, כי זה נורא נחמד כשזה כתוב, אבל חשוב גם לבדוק שזה באמת נלקח. ובנוסף יש את האלמנט של הייעוץ התזונתי, כאשר הפיזיולוג שעובד איתנו, הוא בעצם בונה את תוכנית האימון. הוא יושב עם הקרדיולוג שלו, כמומחה, הפיזיולוג כמומחה לתחום הספורט ותחום הפיזיולוגיה של המאמץ, ביחד אנחנו בונים תוכנית, את התוכנית אימון. ולכן יש פה צוות רב מקצועי, כשכל חולה בעצם בקבלה שלו עובר ברוב המקומות בדיקת מאמץ שהיא סימפטום לימיטית, שמכילה מידע מאוד מאוד חשוב. וזה לא שינוי ה-ST שזה הדבר הכי חשוב, זה לא בדיקה לחפש סיסקמיה, זה בדיקה בעצם של בדיקה תפקודית פונקציונלית של היכולות של המטופל. ולא רק אם הוא עשה כן או לא שינוי ה-ST, הוא עשה כן או לא הפרעות קצב. ומתוך זה בעצם הפיזיולוג עם הקרדיולוג גוזרים את התוכנית אימון. והתוכנית אימון היא תפורה למטופל. היא תהיה שונה בחולה בן 20 אחרי אוטם גדול, לעומת חולה בן 25 עם אי ספיקת לב מקרדיומיופתיה אידיופתית, או אישה בת 60 אחרי ניתוח מעקפים או מסתמים. הפעילות הגופנית, שזה כמובן חלק מרכזי, ואת קבוצות התמיכה והטיפול הדיאטני והפסיכולוגי שכבר דיברתי עליה. עכשיו, השקופית הזו לא מחדשת, היא רק מאוד מאוד מחדדת. על כל שיפור קל, אחד מץ זה שיפור קל. שיפור קל ביכולת הגופנית. ארבע מץ זה בערך הפעילות שעושה מישהו שקם קצת מהמיטה והולך למטבח ושותה קצת מים. כל שינוי של אחד מץ במחקר ענק, שיש פה אוכלוסייה של 40% אחרי אוטם שריר הלב, הביאה לירידה בתמותה של 13% בממוצע. זה המון. זה המון. תחשבו בהשוואה לטיפול התרופתי. וזה היה קונסיסטנטי, לא רואים את זה כאן, אבל זה היה קונסיסטנטי כמובן לגברים ולנשים, וזה המחקר הוא האמריקאים, גם בדקו אפריקן אמריקנס לעומת נון אפריקן אמריקנס, וזה כמובן מתוקנן. ואם אתם מסתכלים אחרי, אתם רואים שה-injection fraction יש לו השפעה, אבל הרבה יותר חזק ממנו, גם ב-EF שמור וגם ב-EF מופחת, זה הדרגה התפקודית כמנבא, כפרדיקטור. ולכן, אחד מהסקורים הכי חזקים היום לסיבוכים ניתוחיים, אין שם בכלל שאלה האם החולה עבר מחלה, אם הוא עבר צנתור, אם הוא עבר אוטם, יש לו אי ספיקה? לא מעניין. במחקר הכי גדול שהתפרסם בשנה האחרונה בתחום פרדיקציה של סיבוכים ניתוחיים, מי שהיה הכי חזק ונכנס בעצם בשתי שאלות, גם באס הסקור וגם במץ, זה הדרגה התפקודית. גם לקבל טיפול תרופתי. בכחול זה הטיפול התרופתי טרום השיקום. ההמלצות ניתנו, אבל זה מה שבפועל נלקח. ובאדום זה בזמן השיקום ובירוק זה שנה אחרי. זאת אומרת, בהחלט יש גם אימפקט על מה החולים לוקחים, איך הם לוקחים, וכמה, מהי ההיענות לטיפול התרופתי. ואתם מכירים את ההיענות לדברים כמו בטא בלוקרס, או סטטיני, עם כל, עם התופעות לוואי שקיימות, ואני חושב שחלק מההסבר שהם מקבלים, וההבנה, הוא קריטי. עכשיו אפשר לגמור ולהגיד, בסדר, אבל כולם מקבלים המלצה במכתב שחרור, תעשו פעילות גופנית. נכון? יש לי F5, אני לוחץ F5, כתוב שם נכנס משפט. מומלצת פעילות גופנית מסודרת, כולם יודעים להכניס את זה.
עושים את זה? בדרך כלל לא, מכל מיני סיבות. אין את המוטיבציה, לא יודעים איך, מפחדים, כמה לעשות, עד איזה דופק, כמה פעמים, איך מנטרים את זה. ואם לחולה יש F20 מותר, אסור, אז יש כאן הרבה שאלות, וזה נתונים, לא משלנו. זה ה-CDC הישראלי, המרכז לבקרת מחלות. ואתם רואים, מבחינת הציבור, בכחול ובירוק, ובכחול אדום וירוק, זה מעט פעילות גופנית, זה דרגות של פעילות גופנית שאתם מכירים, זה מאוד מאוד נמוך. מה שקצת מפתיע וטוב לדעת, שיש עלייה כשאנחנו יוצאים לפנסיה, יש יותר זמן. עכשיו, האם זה עובד? אז השקופית הזו קצת קנה, אני אעבור לבא. יש את הארגון שנקרא קוקרין, שהוא בעצם אחד מהעמודי התווך של Evidence-Based Medicine. הוא מסכם לנו ומבצע מטה-אנליזות, יוצא עם סיכומים שהם לא רק מקצועיים, הם גם למקבלי החלטות של מדיניות בריאות. ובעצם במטה-אנליזה ובריוויו שלהם, בתחום של שיקום הלב, הם סיכמו על בירידה ב-all-cause mortality של 27% ב-exercise only, וירידה בקרדיאק מורטלי 31%. כל זה שיקום? כל זה ההתעמלות שם? ברור שלא, אני לא מאמין לזה. זה לא זה, זה הרבה דברים אחרים. ההגעה לשיקום, כמו דרך אגב גם חיסון השפעת, הוא בעצם פרדיקט, הוא בעצם סמן גם לאוכלוסייה מסוימת. גם כשאתה מתקנן את זה, זה סמן לאוכלוסייה. זה סמן גם ל-quality of care. אבל יש עבודה שתומכת במה שהם אומרים, עבודה מ-circulation מ-2009, שבעצם בדקה בצורה רטרוספקטיבית, אבל על דאטה בייס ענק של המדיקר, מדיקייד בארצות הברית, והסתכלה מה המשמעויות של להגיע פעם אחת לשיקום, מעל בין 12 ל-23 פעמים, מעל 24 מפגשים ומעל 36 מפגשים. ואתם רואים בגרף של מורטליטי, שההבדל הוא מובהק וגדול מאוד. זאת אומרת, יש קשר מובהק בין מספר הפעמים שמטופל מגיע לבין האירועים הקרדיו-וסקולריים, זה נכון ל-MI, זה נכון לתמותה. אז יש לי פה איזשהו צ'קליסט, אנחנו יודעים לעשות כמה דברים. אנחנו יודעים לשפר את היכולת התפקודית. אנחנו יכולים לעזור בחולים שהם סימפטומטיים. בין אם זה CCS, שזה אנג'יינה, חולים עם... לא כל חולי אנג'יינה יש פתרון. לא כל חולה הוא חולה לרווסקולריזציה. יש מספיק חולים שאתם מכירים היטב שאין מה לפתוח. ומצינו את הבטא בלוקרס והניטרטים. ובהחלט יש מה לעשות איתם, כי פעילות גופנית לאורך זמן היא מורידה את הסף של התעוקה, והתעוקה מופיעה בדופק גבוה יותר. זאת אומרת, היא תאפשר למטופל לעשות יותר עד שהוא מגיע לתעוקה. זה מוריד מורטליטי, זה מוריד פייטל MI, זה מוריד נון פייטל MI, לפחות במטה אנליסיס. אבל, אם זה לא שכנע אתכם, יש גם לזה הסבר. למה זה קורה? אנחנו יודעים שבעצם הם מטופלים שמבצעים פעילות גופנית, ואנחנו מודדים, לדוגמה, רמות נורו-הורמונליות, אנחנו יודעים להוריד, ללא קשר לטיפול התרופתי, את הרמות של בזופרסין, של אנגיוטנסין, של אלדוסטרון בדם. למה זה קורה? חלק מזה קורה, זה מההשפעה על ה-Central Nervous System, על הדרייב הסימפתטי ועל המערכת הפרסימפתטית. בעצם יש עבודה שאומרת שיש קשר מובהק בין דופק מנוחה לתמותה, וזה נכון גם לאנשים בריאים. מישהו אמר שאנחנו נולדים עם מספר פעימות קבוע. אם אתה... דופק שלך הוא מהיר, אתה פשוט מבזבז אותם יותר מהר. זאת אומרת, זה פשטני, זה נחמד ככה להסביר לחולים, אבל זה נכון. יש קשר מובהק בין דופק מנוחה לתמותה. בטח ובטח בחולי לב ובחולי אסטיקת לב. אז מישהו שמתאמן, הדופק מנוחה שלו יורד. דרך אגב, יש על זה גם עבודה בפרפור פרוסדורים עכשיו, שניתן להוריד דופק מנוחה בפרפור פרוסדורים על ידי פעילות גופנית. אז אנחנו יודעים להשפיע על ה-Central Nervous System ועל רפלקסים. וסקולרי, אנחנו כמובן משפיעים על הכלי דם. הזרימה
שיוצרת את כוחות הגזירה בתוך הכלי דם, זה גורם לשחרור של NO. ואנחנו, NO מאוד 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 חשוב. הוא ואזודילטטורי מרכזי. ולכן, בגלל NO, לא רק, אבל בגלל NO, אחרי פעילות גופנית, יש ירידה בלחץ דם שנמשכת מספר שעות. והיא כמובן אינדפנדנטית לטיפול תרופתי, והיא מאוד מאוד חשובה, והיא נכונה גם לבריאים. יש אפקטים ברמת השריר. בחולי ספיקת לב, במידה רבה, הדברים האלה שקורים ברמת השריר, צפיפות המיטוכונדריות, כמות האנזימים האוקסידטיביים, הווסקולריזציה, אוקסידטיב סטרס, הם אלה שאת המטופלים האלה ישפרו. יש אפקטים אנטי-אינפלמטוריים שחשובים. אתם מודעים לחיבור בין אינפלמיישן, טרומבוזיס ואתרוסקלרוזיס, וכמובן, השפעות מיוקרדיאליות. אני קצת בקצה המזלג אדבר על חולי ספיקת לב, שזה אני חושב שזה נושא שמאוד חשוב לנו, כי כן מטופלים קשים. וכשאני יושב במרפאת ספיקת לב, לפעמים נגמרות האופציות. ואני חשוב לי שאחת מהאופציות שתהיה שם בראש של כולנו, זה האופציה של שיקום. ואני מביא את המחקר הכי גדול שנעשה בעולם בתחום הזה. המחקר הזה הוא מומן על ידי ה-NIH. בכלל, בתחום של פעילות גופנית קשה לנו. אין לנו חברות שמממנות מחקרים בעשרות ומאות מיליוני דולרים. וזה לא קל. המחקר בעצם לקח מטופלים בניה 2-3, 2,300 מטופלים, וביצע רנדומיזציה בין טיפול רגיל ל... פעילות גופנית במכון שיקום לב, לפחות בהתחלה. כשמטופלים, מטופלים כבדים, אתם רואים, ejection fraction באזור ה-25. לא מאוד מבוגרים, באזור ה-60, אבל גם לא מאוד צעירים. ניה הרוב באזור 2-3, ארבע כעיקרון הם לא רצו להחליט. עודף משקל, חולים עם סוכרתיים, היפרטנסיביים, חלק שליש מתוכם היה ICD, דפיברילטור. והיו פה מטרות קצת שאפתניות, רצו לפחות בהתחלה 90 דקות ובהמשך 120 דקות לשבוע, לא קל לעמוד בזה. ולמרות, אני מדגיש את הלמרות, למרות שזה היה היעד, ובפועל היינו פה, רחוק מאוד מהיעד, מעט מאוד, 60 דקות לשבוע פעילות גופנית זה מעט. למרות זה, כאשר מסתכלים על התוצאה, היא קיימת. היא קיימת, לפחות באנפוינט של cardiovascular mortality ו-heart failure hospitalizations, הייתה ירידה. היא הייתה יכולה להיות מרשימה יותר, אלמלא בעיה אחת. מה שהמחקר הזה עשה, הפעילות בשיקום בתוך מכון, הייתה רק לשלושת החודשים הראשונים. בהמשך, הם קיבלו אופניים או הליכון ואמרו להם תעבדו בבית. זה חשוב משתי סיבות. אחד, לא קל לעמוד בזה, ואתם רואים שבאמת הם ירדו. אבל מה זה אומר לכם? זה אומר שהרגישו מספיק בטוחים כדי לקחת חולים עם EF25, עם ICD, עם CRT, ולתת להם להתאמן בבית, אחרי מספר חודשים שאין שיקום. והאם קרה להם משהו? אז לא. האם היה להם יותר אשפוזים? האם היה להם יותר תמותה? האם היה להם יותר שברים? או יותר הפעלות של ה-ICD? שום דבר. אז זה בטוח. וכמובן, אם אתה מסתכל ומחלק את זה, לכמה פעילות הם עשו בשעה, כמובן שמי שעשה יותר, הסיכוי שלו לאירועים קרדיו-וסקולריים היה הרבה יותר נמוך. זאת אומרת, יש פה גרדציה. פשוט לא קל, לא קל לטופלים שלנו לעמוד את זה, כי אתה בעצם אומר להם משהו שהוא ממש לא אינטואיטיבי. אתה אומר, הוא בא לי אל המרפאה ואומר, קשה לי, אני עייף, יש לי קוצר נשימה במאמץ, ואתה אומר לו, דווקא את מה שקשה לך, תעשה. זה כאילו לבוא לאורתופד עם כאב גב, עם פריצת דיסק, והוא אומר, והוא שיגיד לך, דווקא תעשה כדי שיכאב לך. אז לא, זה לא משהו שתמיד קל להעביר אותו.
אבל מה אני עושה בעצם עם המטופלים, עם 50% מהמטופלים, שאין להם מספיקת לב עם E025, אין להם ירידה סיסטולית. מה אני נותן להם היום? מה עושים היום בחצי מהאוכלוסייה הישראלית שיש תפקוד סיסטולי? שמור. נותן להם אייס, ארג, בטה בלוקר, שום דבר. אין הוכחה לאף אחת מהתרופות הרשומות, חד משמעית. אולי קצת במקרים מסוימים לפוספודיאסטרזיננטוס, למרות שזה עדיין לא common practice, אבל יש לפחות על זה עבודות. זה תחום מעניין ואני מקווה שתחום יתפתח. תלינו תקוות, גם באדקטור, גם בארבי, המחקרים, לצערנו הגדול, בינתיים, רובם נכשלו, או שממש ממש לא הרשים. אז הגיעו אנשים חכמים ובעצם הסתכלו מה קורה לאנשים מבוגרים. אנשים מבוגרים רבים, בגילאי ה-70, 65, 80, מאבדים את האלסטיות של שריר הלב. זאת אומרת, הקומפליינס הלבבי הוא נמוך מאוד. כל שינוי בנפח יגרום להקפצה חדה מאוד בלחץ. ואם אתם תיקחו קבוצה של אנשים בני 70 שהם מאוד סימפטומטיים במאמץ והאקו לב שהם תקין ותעשו להם בדיקת אקו לב במאמץ, אתם תמצאו לא מעט יתר לחץ דם ריאתי במאמץ. זה בעצם ביטוי לעלייה בלחצים בצד שמאל, שכמובן מוקרנים אחורה, בזמן המאמץ. וזה, חלק מזה נובע, לא הכל כמובן, חלק מזה נובע מהאובדן של האלסטיות הלבבית, הקומפליינס. עכשיו, זה משהו שיקרה לרובנו, כי זה הגיל, זה לא רע. זה גם הסוכר, זה גם יתר לחץ דם, גם המין כנראה משהו, יש עוד פקטור, גם איסכמיה כנראה, יש לה אלמנט. אבל זה מהלך טבעי. אז כאן נבדקו מטופלים בלבן, העיגולים הלבנים, אלה מטופלים מבוגרים שעשו ספורט במהלך חייהם. והקומפליינס הלבבי שלהם היה דומה לאנשים הצעירים, במשולשים, לים. לעומת אנשים מבוגרים שלא עושים ספורט, שתראו איפה העקומה שלהם. כל שינוי קטן מקפיץ את הלחצים פה מאוד מאוד גבוה. אז מה שהוביל לזה זה בעצם מחקר שהתפרסם בג'אק לפני מספר חודשים, שנקרא XDHF, שלקח מטופלים עם אי-ספיקת לב, עם תפקוד סיסטולי שמור, והכניס אותם בעצם לתוכנית אימון לא ארוכה. אתם רואים את התוכנית של המחקר. מספר חודשים בלבד. ומה התוצאות שהם השיגו? הם הראו שיפור ביכולת התפקודית, כי כאן אפשר להסתכל על זה גם על ה-VO2max, גם על הצריכה החמצנית מרבית, וגם על המקסימום workload, כמה הם הצליחו לעשות בוואטים לדוגמה. אבל מה שעוד מאוד מעניין, הם הצליחו להראות בעצם שינוי בפרמטרים של התפקוד הדיאסטולי באקו. את אותם יחסים שנמדדים כמו E2E prime, שהוא בעצם אחד מהביטויים לאובדן, להפרעה ברלקסציה הלבבית. ועוד דבר שהוא מאוד יפה, הם הראו ירידה בנפח של העלייה השמאלית. העלייה השמאלית היא פרדיקטור מאוד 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 חזק לאירועים קרדיו-מסקולריים, לתמותה ולאי-ספיקת לב. ולמה? בצורה פשטנית, הרי העלייה השמאלית היא מתרחבת, היא יכולה לשמש כמעין ברומטר ללחצים בצד השמאלי של הלב. דיברו על זה כמו מעין המוגלובין מסוכרר A1C של אי-ספיקת לב עם תפקוד סיסטולי שמור. זה בהנחה כמובן שאין מחלה מסכימית מאוד מתקדמת. והם הראו שהדבר הוא גם רוורסיבילי וניתן להפחית את נפח העלייה, כמובן שיפור ב-SF36, שזה שאלות של quality of life, ומינסוטה living with heart failure. בקיצור, בהחלט, יש תועלת. איפה אנחנו נמצאים, ככה כשקופית אחרונה, איפה אנחנו נמצאים מבחינת הסל, מבחינת האינדיקציות? מה האיגודים הקרדיולוגיים העולמיים אומרים, ה-European Society וה-American College of Cardiology, שפה דווקא
בניגוד לדברים אחרים בעולם, אין בחילוקי דעות בין אירופה לארצות הברית. אז לגבי לאחר רותם, זה קלאס 1 אינדיקיישן. חולים לאחר ניתוח לב, זה קלאס 1 אינדיקיישן. חולים מספיקת לב, גם בגיידליינס שהתפרסמו, שיצאו לפני שבוע, של ה-European Society of Cardiology, הגיידליינס החדשים לספיקת לב, זה קלאס 1 אינדיקיישן. עכשיו לשמחתם, הסל הבריאות במדינת ישראל הוא בין הרחבים בעולם, בתחום הזה. יש זכאות למטופלים גם אחרי צנתור, צנתור התערבותי. זאת מספיק שהמטופל קיבל בלון לדיאגונלי השני, הוא זכאי, על פי הסל. כמובן לחולי ספיקת לב, שהם סימפטומטיים, וכמובן האינדיקציות הישנות שמוכרות לכולכם, מטופלים אחרי ניתוח לב ומטופלים אחרי עוטף. אני מסכם בשקופית הזאת, לא, זה טאי צ'י, או צ'י קונג, אני לא יכול לדעת, תלוי בתנועות שעושים. ויש בהחלט, לפחות שלוש עבודות, בחולי ספיקת לב, עם שיפור ניכר, משמעותי, גם סטטיסטי, למרות שאנחנו לא צריכים, תזכרו שאנחנו לא צריכים להיות תמיד עבד לדבר הזה שנקרא פי-ולו. בהחלט שיפור באיכות חיים, שיפור ביתר לחץ דם, ושיפור בתפקוד, של חולי ספיקה שהופנו לשימופנים שבעצם מבצעים צ'יקונג, שזו פעולה, למי שלא מכיר, זה פעילות שהיא פעילות מתונה מאוד, כוללת אלמנט מסוים גם של גמישות, גם של מדיטציה וגם של לימוד נשימה. לגבי נשימה, בסוגריים, היום חלק מתוכנית ספיקה יש את הפעילות האירובית, יש מרכיב מסוים של פעילות התנגדות, משקולות בדרגה נמוכה בצורה מסוימת, ויש דבר שהוא גם חדשני וגם מאוד מועיל, ועושים אותו גם ספורטאי צמרת, למי שמכיר ברפואת ספורט, שזה אימון שרירי נשימה. יש מכשיר קטנצ'יק, שבעצם מאמן את שרירי האינספירום. אפשר לתכנן גם לאקספירום, אבל מה שמעניין אותנו זה אינספירטורי מסל טרנינג. כי אימון שרירי נשימה, וחיזוק השריר הזה, כדי שהם יהיו פחות דיסני ופחות ירגישו את מגבלת המאמץ, הוא מאוד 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 מאוד. ובתוכניות זה בהחלט חלק. אז אני מסכם וכמובן מקווה שככה כשיהיו לכם חולים שיש להם אינדיקציה, בלי להגיד אף כך ולא פה, לא חייבים לפחות, כי חולה עובר הערכה, ולפעמים זה חבל לחכות חודשיים, תפנו. זה מגיע אליהם, ואתם תהנו מזה, והחולים מטופלים ייהנו מזה. נגעתי פה על קצה המזלג, אני אסגור רק במשפט שמי שמעוניין ורוצה לשמוע עוד, יהיה בראשון ליולי כנס של יום בתחום של שיקום לב, שיגע בכל התחומים כמובן בהרחבה עם הרצאות טובות מאוד, אני אשמח לשלוח לכם הזמנה, הוא יהיה הפעם בשיבא, הוא נודד ממקום למקום. תודה רבה.